שלום, אני כיף, ברוכים באים לערוץ שלי. RC Fight Club, שיפוץ, פעם בשנה, צובעים את המסלול, פוליגג, מורבב עם מים, ו... זהו, נראה לכם תוצאות בסוף. קצת עשה בהתחלה, אחרי זה צובעים, ואז תוצאות. אחרי עשה, צביעה מתבצעת. אתם רואים, מסלול כבר... ברובו לבן. והגעת לבניך ו... הגעתי לבא, בשבילך ובשבילך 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 ובשבילך. טוב, סיימנו פה, אני הולך הביתה. כנראה סרטון האחרון לחודש הקרוב, אני יוצא לחופשה קצרה. נראה אתכם ביולי. אני כס, מקווה שאתם צופים בערוץ. שתפו, סמנו בלייק. שלום.